אני פה. כל הזמן עבדתי, מה בלילה? רק כדי לא להתחייש, לא לזקק לאנשים. אבל מה? נפלנו, נפלנו, מה נגיד? בשנתיים האחרונות זה ביתם. מחלקת שושים, חדר 114. אליהו ושולמית הרב כבר חצו את גיל 80. הזמן שחלף הביא איתו מחלות, קשיים, עד לחוסר יכולת לתפקוד בסיסי. עבור הרגע הזה הם חסכו כמעט כל החיים. לא רוצה להגיד לי, 60 שנה שאני משלם, בשנת 58, אני משלם הכל. בשביל הסיעודי ככן, בשביל להפסיק כל הזמן, בטוח עכשיו זרקו אותי, למה? מה מגיע לי? הם עברו את כל הבדיקות, הגישו את כל המסמכים, אבל לחברת הביטוח יש כללים אחרים. שם קבעו כי בני הזוג תרב יכולים לתפקד לפחות חלקית, ודחו את תביעתם לביטוח סיעודי. המשמעות, בני המשפחה משלמים כבר שנתיים, 14,000 שקלים לבית האבות. מדי חודש. מה יהיה? עד שנמות זה כאילו, יהיה כבר מוחר. אני עבדתי, נזלתי את הדם שלי, את הבריאות שלי נזלתי. הם יעזור לנו, אם לא הם. לא היינו יכולים לעמוד על הרגליים. הוא לא מבקש חסד מאף אחד, הוא מבקש את הזכות שיש לו. הוא רוצה את הזכויות, איפה הזכויות? לאן הם נעלמו? לאן נעלם הכסף? 57 שנה, הבן אדם שילם לקרן סיעוד ליום צרה שהוא יצטרך, אז הגיע, יש סיטואציה שהבן אדם צריך. הפחד מהעתיד, הלא צפוי, החשש להפוך לנטל על המשפחה, עשו את שלהם. 5.5 מיליון פוליסות ביטוח סיעודי קיימות בשוק. רובן נחתמו דרך קופות החולים, אבל אל תטעו. השוק הזה פרטי לחלוטין. הראל, כלל, הפניקס ומגדל שולטות ברוב השוק. אלו שהזדקקו לכספי הביטוח הסיעודי יגלו ששליש מהתביעות נדחות מיד. המבוטחים יופנו לדרך בירוקרטית ארוכה ומתישה. למצטרפים החדשים סוללות חברות הביטוח דרך אחרת לגמרי. קלה, מהירה. די בשיחת טלפון קצרה. מקלע שלום, מדבר בר. אני מתעניינת ברכישת פוליסה סיעודי. על מצב סיעודי אין דיל. מרגע שאת מגיעה חלילה למצב כזה, את מגישה את התביעה לנו, חברת הביטוח. בודקים את זה אצלנו במידה ואת באמת במצב כזה, מאשרים לך את התביעה, ואת מתחילה לקבל כל חודש 5,000 שקלים. ובמקרה הזה זה גם לכל החיים, זה לא מוגבל לזמן. מעשנת? כן. כמה סיגריות ליום? בערך? בערך 10 סיגריות ביום. זה בכלל לא, זה לא משמעותי, בואי נגיד. אם היה לי איזושהי בעיה בברך, עברתי כמה ניתוחים. אז הרבה אנשים עוברים, גם אני עברתי שורך עניין. אתם גם בודקים אותי פיזית, או שרק שואלים שאלות? לא, לא, לא. שואלים שאלות, אתה צריך פשוט להגיד לי כן או לא לגבי הדברים. אוקיי. זהו, אנחנו כאילו סוגרים ואני מבוטחת? כן, בן אדם בריא, אין פה בעיה, זאת אומרת, ככה שלא תהיה בעיה. נציג הביטוח שהחתים את הדסה ביטון לא ממש התעכב על ההיסטוריה הרפואית שלה. במשך 14 שנים שילמה מאות שקלים מדי חודש, עד שנפלה ונזקקה לסיוע במשק הבית. לא יכולתי אז לרדת מהמיטה. שנה לא ירדתי מהמיטה בכלל. היו מביאים לי גם סיר ביום ובלילה למיטה. לא יכולתי. הרגל הייתה ככה. אחרי הניתוח וההשתלה. הדסה אמנם ויתרה מראש על חיסיון רפואי, אבל בחברת הביטוח לא תרחו לבדוק את עברה. רק אחרי שהגישה תביעה נזכרו כי לא ידעו שסבלה בילדותה ממחלת הפוליו. אני הבנתי שזה קופת חולים המשלים. אז הם, יש להם את התיק שלי, הם יודעים מה יש לי. הסתובבתי, עשיתי לו קפה, באתי, הוא ראה שיש לי פוליו, הגשתי תביעה. לא בא בחשבון, לא רצו לשלם. עבר שנה, חיכיתי שנה, שנה וחצי, לא הסכימו בשום אופן. יש פה אינטרס כלכלי מובהק, שעל פיו בעצם יש סיכוי מצוין שאנחנו נזכה מההפקר, נגיד לו, לא יתבעו אותנו, לא ילכו לייעוץ משפטי אצל עורך דין, ואז בעצם זה רווח נקי של חברת הביטוח. אולי לא תתפלו לגלות כי אחרי התערבות עורך דין ופנייה לבית המשפט, חברת הביטוח דקלה פתאום הסכימה לשלם להדסה את רוב הכסף. זו שיטה, אין דרך אחרת לקרוא לזה. קודם כל אומרים לא,
ואז מתחילים מסע ומתן, כשחברת הביטוח היא בעמדה הרבה יותר עליונה. גם כי היא בנתה את הפוליסה והיא מכירה את כל השטיקים, יש לה את עורכי הדין, ואולי האלמנט הכי הכי משמעותי, הזמן. לה יש את כל הזמן שבעולם, ועוד למבוטח, זה המצרך הכי הכי יקר שיש לו, הוא זקוק לכסף, כאן ועכשיו. הגמלה חודשית של 5,000 שקל בכניסה למצב סיעודי. מי מחליט שהוא סיעודי? הביטוח לאומי. שביטוח לאומי מחליט שאותו מבוטח במצב סיעודי, אנחנו מביאים לגמלה חודשית. נציג הביטוח אומנם מבטיח, אבל המציאות שונה בתכלית. גם מי שעבר את הסאגה המתמשכת של הביטוח הלאומי וזכה להכרה, רק החל את דרך האיסורים בערבות הביטוח הסיעודי. יהיו עוד שאלות, תידרשו עוד מסמכים ועוד סדרת בדיקות. המבוטח לרוב קשיש אחרי אירוע טראומטי, יצטרך להוכיח שאינו יכול לבצע שלוש פעולות בסיסיות כמו להתלבש או להתקלח. את הבדיקות אגב עורכים רופאים של חברת הביטוח. אתה משתמש בפיתולים? אז אתה בפיתולים ואז אתה עושה מהזמן. ואז אתה לא מתאים את המכנסה הזאת של הפיתול. אני מרגיש שזה רטוב ככה עד שאני מרגיש שכזה כיוון. אני לא מתאים. אתה לא משאיר את המדען, אין כזה חברת איתם. למה אתה מוכן, אתה רופא? חברות הביטוח לא רק מזמינות את הבדיקות הרפואיות ומשלמות עבורן. במקרה אחד, חברת הביטוח הראל היא אפילו חלק מהבעלים של חברת נועם, זו שמספקת את הרופאים. אין ספק שיש משמעות לזהות הבודק. כאשר הבדיקה נעשית על ידי אדם מטעם חברת הביטוח, הוא יראה את הדברים אחרת בהשוואה לאדם שעושה את הבדיקה מטעם הביטוח הלאומי או מטעם קופת החולים. מדובר בבדיקות משפילות. חברות ביטוח מאלצות את המבוטח להתפשט, להתרחץ, לעשות פעולות בסיסיות שהוא לא יכול, ולמרות זאת מנסות להוכיח שהוא משקר להם והוא לא זכאי לגמלה. אמרו לי שאם אין לי ביטוח, אני אהיה חולה ולא יהיה מי לטפל בי. אז אני נכנסתי בביטוח וחשבתי זה משהו בטוח, אבל מה שעשיתי לא טוב כנראה. בגיל 93 ניצולת השואה רבקה לנל עדיין נאלצת להיאבק. שלוש שנים חלפו עד שהיא שכנעה את הביטוח הלאומי שהיא מתקשה לנוע או לאכול ושמגיע לה סיוע מעובדת זרה. מאז עוד שנה כמעט נאבקה בחברת הביטוח כלל. אמרתי, אם ביטוח לאומי, אחרי האישור של ביטוח לאומי וכל המכתבים של מומחי מכבי שמאשרים את כל חוסר התפקודים, אם זה קיים, עניין טכני. כך, שבוע, שבועיים, חודש, חודשיים, יאשרו וזה. לרגע לא עלה לדעתי שיהיה פה איזשהו סיפור. היא לא מסוגלת לממן עובדת זרה בעצמה. אז התחלנו לשלם מהחסכונות שלהם. סכום של 6,000 שקל לחודש. ואתה נדחתה לא פעם, גם לא פעמיים. אפילו כשהאחות האחראית ששלח הביטוח קבעה כי יש לנקד את סעיף הסוגרים ולהכיר בלנל כסיעודית בביטוח, עדיין לא השתכנעו. אני, זה באמת, זה קורה. אני מצטערת שאני רגילה לעשות את הדברים בעצמי, אבל ב-93. אתה רואה את הבן אדם. הבן אדם שכבר בדקו אותו 200 אנשים, ומערכת הזאת לא מאשרת את מה שמגיע לו. אגיד לך, אני אמרתי, אני לא, אין מצב שאני אתייאש. לא יעזור להם, הם בסוף ישלמו. רק אחרי הרהורים ומעורבות של המפקח על הביטוח במשרד האוצר, רבקה זכתה לסיוע. אבל זהו מקרה חריג. בשנה האחרונה הוגשו 27,000 תביעות סיעוד בישראל, אבל המפקח על הביטוח הגיעו פחות מ-400 תלונות. 37% מהתלונות נמצאו צודקות. רוב המבוטחים אגב כלל לא יודעים על האפשרות להתלונן בפני המפקח. המפקח על הביטוח לא פעל בצורה אקטיבית, נמרצת, לחולל שינוי בתחום הזה.
התחושה הכללית הייתה שלא מדובר במישהו שתופס את התפקיד שלו כמי שמגן על זכויות המבוטחים. אל תוותרו. אל תוותרו, בהרבה מאוד מקרים אתם תצליחו להשיג את מה שמגיע לכם. הם שולחים את לחמם, מה אכפת להם? הם מנסים, הם אומרים לא, ובהרבה מאוד מקרים אפשר לנצח את המערכת הזו. חבל שצריכים לצאת לכל כך הרבה מלחמות, חבל שאנשים שהכי קשה להם צריכים לצאת למלחמה הזו. זה המצב היום, הלוואי והמדינה תיקח פה יותר אחריות. בכל המקרים שראינו כאן, הייתה משפחה, היו עורכי דין וגם אמצעים סבירים. עכשיו תחשבו מה קורה לחולה סיעודי שאין לו. מה הם מחכים לי? עד מה? שיהיה יותר גרוע או עד שנמות? יוסי מזרחי מחכה לכם עכשיו בדף הפייסבוק שלנו, והנה התגובות לכתבה. כלל ביטוח מבטחת 1.5 מיליון לקוחות סיעוד ומתנהלת במלוא אחריות באישור תביעות חדשות, תוך שקלול הגורמים המקצועיים והמידע הרפואי של המבוטח ובהתאם להנחיות. על מנת לשמור על רמת שירות גבוהה, מבצעת החברה סקרי שביעות רצון ומערך בקרה איכות שוטף, ומעסיקה עובדים במלוא הרגישות המתבקשת. במקרה של גברת לנה לא היה כל פגם במתן האישור, למעט עיכוב של שבועיים שנגרם בגלל טעות אנוש, ואנו מתנצלים על כך. אנחנו נוסיף כי על פי הבדיקה שלנו חלפה כמעט שנה מרגע הפנייה של גברת לנה ועד לקבלת התשלום המלא. מחברת דקלה נמסר בתגובה, החברה משלמת תגמול סיעודי בהיקף של למעלה מ-350 מיליון שח בשנה לאלפי מבוטחים. אישור זכאות נעשה אך ורק על פי מומחה רפואי בתחום הסיעוד, לפי פרמטרים שנקבעו על ידי הפיקוח על הביטוח. הפוליסה מתנהלת כביטוח הדדי, בכל סטייה מתנאיה באה על חשבון יתר המבוטחים ולפיכך אסורה. חברת הראל מסרה בתגובה, הראל לא מעורבת בניהול חברת נועם, שהיא רק אחת הספקיות בתחום מערכת הסיעוד. הצוות המקצועי של נועם מחויב לכללי האתיקה ולהנחיות המפקח על הביטוח, ואף גורם אינו מתערב בשיקול דעתם המקצועי. מחברת הפניקס נמסר בתגובה, חברת הפניקס פועלת לטובת זכויות מבוטחיה בהתאם לתנאי הפוליסה ועל פי כל דין. הממונה על הביטוח במשרד האוצר בחר שלא להגיב על הדברים. 9 חודשים מאז יצא השן הלבן בוותיקן,